טוב, חלק 2 של הסדרה בדרך לחלום. הקבוצה התפרקה. טוב, תנו לי דקה. אני אחזיר לך אחר כך את הפיג'מה. טוב, בואו. קומו, קחו את הדברים שלכם ועופו מפה. סתמי מפגרת, ותביא את זה, אני אבטיח את זה. חוצפני. ביי, סתומים. אוקיי. זה חדר מיותר, אז בואו נעיף אותו. חכו דקה, אני עושה טיפ. בואו. טוב, בואו נשב ונדבר קצת. אני הולכת לבדוק שהם באמת עפו. מה, אתם רואים שכדאי שנעלה שידור? טוב. טוב, היי לכולם. היום יש בשורות מאוד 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 עצובות. בדרך לחלום, השיר בדרך לחלום, הלהקה שבנינו התפרקה. זה מסיבה אישית. זה התנהגות מגעילה. אני לא אספר את הדברים ששתי הצדדים לא ייפגעו. טוב, התפצלנו ל5 והם ל2. בוא נראה אם הם הצליחו. לא יודע מה עבר עלה בראש, אבל נעלבתי ושנינו. כן, כולנו נעלבנו. עכשיו בדרך לחלום נקראת רביעת העולם. בדרך לחלום הם לקחו לנו את השם. לקחנו את הבית, שינינו אותו קצת בגלל שהם הלכו. בדרך לחלום זה פרויקט חדש. תודה לכם, ביי. אני פשוט בשוק. כאילו, איך זה יכול לקרות לנו? תביא חיבוק. יש לי רעיון. שופינג? כן. אולי... תקשיבו, רוצים שאולי נאכל קודם ואז, כי אני מתה מרב. אפשר לאכול בקניון. כן, אבל אני חייבת אוכל. טוב, גם אני, בואו נלך לאכול. ביי, בזמן שנשאר לי אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על 10 צפיות, 6 צפיות. אני באמת מעריך את זה, תודה. למרות, אני כזה מנסה לא להביך את עצמי, אבל אני מנסה כאילו להיות רלוונטי. אני עוד מעט אעשה גם לוגו לערוץ הזה, ואז זה יהיה ערוץ עם מנויים וסאבים והכל. אני רוצה בבקשה סאב 1, 2 סאבים לפחות, משהו כזה. תודה, בוא נמשיך. סוף סוף אוכל. מי מכין? את רוצים שאני אכין? אין לי בעיה. טוב, כנסו לכדורים. מה אתה יכול שפריץ עליי? לך, וואו. יאללה, מה יש לי להכין? נכין שניצל. אתם רוצים שניצל? בוא. אני לא בטוח אם יש פחלה. שנייה, אני... טוב, עשיתם אוכל מגניב, זה מה שהיא אוהבת. מה בנכין התמנון גם.
אוקיי. אוכל מוכן, בואו כבר. יאללה, קישטה, כמה אבק אתם עושים? טוב, את צריכי, ביי. היא טרקה לי את הדלת הרגע בפרצוף. חצפנית. בכוונה אמרה חצפנית, לא לדאוג. וואו. יואו, איזה טעים. וואי, זה בול אוכל שאני אוהבת. יואו, סלט לפלפונים. כאן עשיתי לכם צלחת של עוף. וואו. טוב, סבתי. נשטוף את הכלים אחר כך. טוב, גם החדר הזה מיותר. צריך לעשות שם מרפסת או בריכה. נעשה שם בריכה. למרות שיש בריכה. טוב, למה אנחנו הולכים בעצם? היא אמורה לבוא. שמעתי על ההתפרקות. מצטערת לשמוע. אתם רוצים אולי שנדבר קצת? בואו. אפשר לדבר פשוט בסלון, כן בואו. מה קרה לכם בשבוע האחרון? אתם רוצים לספר לי למה התפרקתם בכלל? היא התנהגה מאוד מגעיל. ואז חברה שלה הלכה איתה. לצערי. בוא נעבור לחברה שלה. טוב, אז הם נפרדו. החברים והחברה שלה לקחה את הבית הזה. כי הם נפרדו הלהקה. ולקח שם משהו. אני בטוח שהיה לה קראש. ואת זה נגלה עכשיו. וואו. למה כולם פה? טעות שלי, סליחה. זה הבית? כן, זה הבית. טוב, העיקר שיש בריכה ויש את כל מה שהיה. כן, רק שהוא יותר מכוער. נכון, טוב, בוא נפרוק. זה הארון שלנו? תגידי, איפה אני חיה אני חיה בשבי, מה זה? לא מוכנה לגור במקום הזה. אין לך מה לעשות, אין לנו תקציב לכלום כפרה. או שתתמודדי או שתעופי מפה. חיים, לא תדבר אליי ככה, לא הבנתי מי את, אני אפך סתירה. תיזהרי ממני, אני בשנייה עוברת אליהם ואת נשארת לבד. טוב, תירגעי, חיה בסרט. עכשיו אתם כנראה מבינים עד כמה היא סתומה וסנובית. תקשיבי, אני אסיר לך את הציפורניים עוד מעט, אין לי כוח עכשיו. אני לא במצב. אולי, אני מתחרטת על זה שעזבתי אותם, אבל מצד אחד, אני בעיה שעזבתי אותם, מצד שני אני מתחרטת. למה? כי היה לנו היסטוריה ביחד, עשינו מיליון דברים, ואת אפילו אמרת בעצמך. נו, אז אמרתי, מי ישמע? עדיין הלב שלך לא בסדר. טוב? רוצה לדבר? כן. אז מה היה שם? טוב, אז היה לך קראש על מישהו? כן, היה לי קראש על רון, אמא לי איזה חתיך. מי שלא זוכר מי זה רון זה זה. זהו. אבל את יודעת שהוא לא רוצה אותך, כן? הוא רוצה אותי, הוא היה מת. הוא לא סובל אותך, זה למה הוא הלך. את לא יכולה להגיד את זה. אני יכולה להגיד את זה כי זה נכון. טוב, מה אני אעשה? בסה.
תקשיבי, אני הייתי אומרת לך ללכת ולהתנצל. אין מה להתנצל, אנחנו כבר קנינו בית. נמציא שירים ביחד. נכון? טוב. עוברים לצד השני. הם הלכו לגווריום כי היה להם משימה מהבוס שלהם. מי שלא יודע, אמילי שדה. כאילו כמו בצד השני שקי פה. לא היא, אלא, שנייה. היא. המשימה שלכם, אני יודעת שאת שדה, הזאת שלך שומר אצלי. באמת? מה באמת? כלום. טוב. המשימה שלכם זה ללכת להשיג את הדג החשמלי. צלוף החשמלי, איך מחזיקים אותו? תנסו. בוא נלך. מי נגד מים פה? אני יכולה. כאילו, אני יכולה. אוקיי, הבאנו לה אותו. מה השלב הבא? ללכת למשרד לשים אותו שיעקוץ את המדוזות. ואז המדוזות יעקצו את המאסטר. וואו, תקשיבי, יש לך תוכנית מפה עד לאלוהים וישמור. כן. מי שלא יודע, אני בשחה עם החברה הכי טובה שלי. אתם ראיתם אותה בפרק הקודם. וואו, חשמלי, אבל צלופח. באמא שלך זה צלופח, אז מה ציפית? שיעקוץ אותך. נו. איפה הבוס? בוא נתחבא. הבוס לא מגיע. אבל איפה הצוציק? אני לא נגעתי בצוציק. טוב, עשינו את שלנו. בוא נשאר לו קצת תמונות. אופסי. יאללה בואו. עפנו מפה. כל הקטע הם הלכו למסעדה ודיברו. ויש קאץ', אולי יהיה זוג חדש. רון, למה הבאת אותי לפה? לא יודע לדבר? אוקיי. כאילו, למה? יש לי משהו להגיד לך. נו, אני דלוקה עלייך. תודה. גם אני עליך את האמת היא. מה זה אנחנו זה? כן. טוב. בוא נעיף את זה לפני שמישהו יחשוד משהו. אני יכולה לספר, אבל כן, גם אני מספר, לא מה נראה לך. טוב. טוב, שומע? שומעת? איפה היינו? שומעים? הוא הציע לי חברות. What the freak? מה אני שומע? באמת? יפה. איזה זוג. כן. וואו. בחיים לא חשבתי שזה יקרה לי. אבל, אתם יודעים, זה רון, למי אכפת? כן, הוא אחד היפים, נכון. טוב, אנחנו נלך, כן. אם אתם רוצים, הפרק הזה היה קצר הרבה יותר מהשני, אני כל פעם אעשה פרק לפי כמות הזמן שלי.
אם אתם רוצים חלק 2, אני רוצה להגיע כבר ל10 סאבים לפחות. ביי!